נזכיר, תכף נלך טיפה אחורה, בסדר? דוד המלך זקן, קר לו, מבקשים נערה שתחמם את גופו, שכל מי שקורא את זה, וככה לימדו אותנו בבית ספר, יכול לחשוב, נכון, יכול לחשוב שיש פה משהו שהוא על גבול הסטייה, חסרים סמיכות בממלכה, ואין בו סמיכות, תנורים, משהו, איזה אח טוב להדליק, אז כל מי שקורא את זה ככה פשוט לא מבין תנ"ך, רק נזכיר למה זה כתוב פה, כי כולם חושבים שהנקודה היא של המלך היקר, והביאו לו נערה, והמלך לא ידעה, אבל מי שמבין תנ"ך ויודע מה רוצים לרמוז לנו, אז הסיפור נורא פשוט. עד חטא דוד ובת שבע, דוד המלך מקבל הבטחה מהקדוש ברוך הוא ששלמה בנו יירש אותו, או שבנו, עוד לא כתוב מי, שבנו יירש אותו, שמלכותו תיכון לעד. אחרי חטא דוד ובת שבע, הכל משתבש. הכל משתבש, כולכם מכירים, שני פרקים אחרי זה יש את סיפור אמנון ותמר, אחר כך אני רק אומר בקצרה מרד אבשלום, שורה ארוכה של דברים, ובעצם שאלת המשך מלכותו של דוד עומדת בספק, היא מוטלת בספק. עכשיו אנחנו יודעים שמה הדרך המלאה כדי להגיע למצב של תשובה, כך אומר הרמב"ם, זה שנתקל באותו חטא ולא נכשל. ולכן כדי להשלים את מהלך התשובה של דוד, חייבת לבוא הנערה הזאת, וכל הסיפור הזה הוא רק כדי שיהיה כתוב שם והמלך לא ידע, ואז שכתוב והמלך לא ידע בעצם הושלם התיקון של חטא דוד ובת שבע, ומיד מגיעה בת שבע ושלמה הופך להיות המלך אחרי. זה התכלית של הפרק, ולכן דרך אגב הפרק הזה נמצא במלכים א' ולא בשמואל ב', כי הוא לא מספר את סיפור דוד, הוא בעצם מאפשר לנו את היכולת להתחיל ללמוד למה שלמה בנו מולך אחריו. בסדר? פשוט, דברים פשוטים אני אומר. טוב, אז שלמה בממלך זה פרק א', פרק ב' רשימת חיסולים, לא ניכנס אליה עכשיו, שלמה אומר לו את מי הוא צריך להרוג, את מי הוא צריך להשאיר, את דוד אומר לך סליחה, היינו יכולים ללמוד גם את הפרק הזה, למה הפרק הזה חשוב, פרק ג' חלום, שלמה חולם חלום, בחלום הזה הקדוש ברוך הוא אומר לו מה אני אתן לך, כולם חושבים שמה הוא ביקש? מה הוא ביקש? לא נכון, איזה יופי, תודה רבה על זה, הוא ביקש בינת הלב, לא ניכנס לזה עכשיו מה ההבדל בין חוכמה לבין בינת הלב, הוא מבקש את בינת הלב כדי לשפוט בין עמך, המטרה המרכזית זה לא להיות האדם הכי חכם, אלא לקבל את הבינה שבאמצעותה אני אוכל לשפוט את עם ישראל, מה שאתה אבי דוד בחצי השני של ספר שמואל ב' לא הצלחת בו, ואז פרק ג' פסוק י"א י"ב, לא ניכנס לזה עכשיו, לא זוכר, פסוק ט"ז, סליחה, מתחיל במילים אז תבואנה שתיים נשים זונות, זאת אומרת זה לכאורה מדגים את חוכמת המלך, אנחנו אמורים להיכנס להבין את חוכמת המלך, אנחנו נחזור לפרק הזה עוד מעט, ואז אחרי שמסתיים הפרק בואו ברשותכם נקרא את הפסוק האחרון של פרק ג' וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך, ויראו מפני המלך כי ראו כי חוכמת אלוהים בקרבו לעשות משפט, אני מזכיר שכל מה שהוא ביקש זה להיות חכם כדי לשפוט, כן? ויהיה המלך שלמה מלך על כל ישראל. וואו. בסדר? עד כאן יש? הערה, לפני שמתחילים לעבוד. הערה. ב-1317, אם אני טועה בשנה, אז תבדקו אותי אחרי זה בגוגל, לא משנה. לא, ב-1310, כומר נוצרי מחלק את פרקי התנ"ך בדרך חדשה לחלוטין. ב-1517, זאת הפעם הראשונה שבה יוצא תנ"ך, מקראות גדולות לפי החלוקה הנוצרית. בחלוקה היהודית אין חלוקה לפי פרקים, יש חלוקה לסדרים ופרשות. הדוגמה הבולטת לבעיה היא רק כדי להדגים את העניין, תסתכלו בפסוק א' של פרק ד' ויהי המלך שלמה מלך על כל ישראל, וכל מי שקורא תנ"ך צריך לשאול את עצמו האם זה שייך לפרק הקודם או שייך לפרק הבא, כי על פי החלוקה היהודית המקורית, פסוק א' הוא בכלל לא הפרק החדש, פסוק א' הוא הפרק הקודם, זה חלק מהסיכום של כל מה שקרה בעקבות החלום. טוב, עד כאן הקדמה לשיעור, נתחיל. פרק ד' אני קורא. ואלה השרים אשר לו, עזריהו בן צדוק הכהן, אליחורף ואחיה בני 6 סופרים, יהושפט בן אחילוד המזכיר, ובניהו בן יהודה על הצבא, וצדוק ואביתר כהנים, ועזריהו בן נתן על הניצבים, וזבוד בן נתן כהן רע המלך, זה המקור לרון דרמר מהתנ"ך, זאת אומרת יש שר אחד, מה התפקיד שלך בממשלה? רע המלך, זה התפקיד, הוא לא כתוב איזה שר, הוא כתוב תפקידו, המלך צריך שיהיה לו מקורב אחד בממשלה, הוא לא יכול לתפקד אם אין לו את רע המלך, רע המלך זה התפקיד, עכשיו איזה שר יקראו לו זה כבר לא מעניין,
מה שמעניין זה השר שנקרא רע המלך. נמשיך, זה סתם הערה בסוגריים. והחישר על הבית ואדונירם בן עבדה על המס. הנה הממשלה. תכף תראו רשימה סתמית, מה צריך את זה, למה לספר לנו על זה, למה זה בהתחלת השלטון, מה מסתתר מאחורי הדבר הזה, נכון? נראה סתם. טוב, נקרא עוד קצת, זה פרק לא ארוך, חיפשתי גם פרק שלא יהיה ארוך מדי. ולשלמה 12 ניצבים על כל ישראל. מה שלמה עושה? קוראים לזה בשפה המודרנית ביזור. בסדר? הוא רוצה לנהל את הממלכה, מה הוא עושה? הוא מחלק את זה ל12 אזורים. תכף תראו כמה הפסוק הזה הוא דרמה, לא פחות מדרמה. מי שקורא את הפסוק הזה ולא מבין, זה נקרא ככה בבית ספר, קראנו את הפסוק הזה, נכון? אז אני אגיד מה הדרמה, ביטול השבטיות. למה צריך לחלק ל12 נציבים? לכאורה מה יש לנו 12 מה? שבטים, ומה יש לכל שבט? נשיא, נכון? אז תראו מה כתוב בפסוק הזה. הדבר הראשון ששלמה עושה כדי להשליט את שלטונו כחלק מלקח מלכות דוד, יהודה, שאול, 1001 דברים כאלה אחרים, הוא מבטל את השבטים, ובמקום השבטים מה הוא עושה? אזורים. ומה הוא ממנה? נציבים. אתם רואים איך הפסוק התמים הזה, שנראה לכאורה סתם פסוק, הוא בעצם פסוק מהפכני. שלמה מבין שאם עם ישראל ימשיך להתנהל כמו שבטים, זה לא יעבוד. מה? איך יודעים שזה לא נציב לכל שבט? בואו נקרא ביחד. נקרא, עכשיו, רבי מרדכי, לא רציתי להטריח אותו, אם היה לוח, היינו עכשיו מציירים, והיינו בודקים בדיוק האם זה לפי השבטים ולפי לא, אבל כדי להראות לך כמה זה לא לפי השבטים, בואו נקרא בפנים, רק כמה פסוקים. וחלקלו את המלך בתוך חודש בשנה יהיה על האחד לכלכל, אחלה שיטה של מיסים, כל שבט צריך להביא חודש בשנה, כל אזור צריך להביא פעם בשנה מס, וככה מיסי הממלכה מתחלקים, שיטה מעניינת, לא מס חודשי, יומי, כל חודש, זה לא כל העצמאים פה, לא בסוף החודש צריך להגיש למע"מ ולמס הכנסה דוח הכנסות, אלא אומרים מה כל אזור צריך להביא, והוא פעם בחודש אחד בשנה, אחד מקבל את תשרי, חשוון, כסלו, טבת, וככה הממלכה מתנהלת. עכשיו תראו, ואלה שמותם, אפרופו שאלתך, כבודו, ואלה שמותם, בן חור בהר אפרים, בן דקר במקץ ובשעלבים ובית שמש ואילון בית חנן, בן חסד בערובות לא סוחו בכל הארץ חפר, בן אבינדב כל תפת בת שלמה הייתה לו לאישה, בענה בן אחלוד תענך ומגידו, וכל בית שאן אשר אצל צרתנה מתחת לישראל מבית שאן עד אבל מחולד מעבר ליוקמעם, בן גבר, זה בן גבר לא בן גביר שלא, בן גבר ברמות גלעד, לא חוות יאיר בן מנשה אשר בגלעד, לא חבל ארגוב אשר בבשן, 60 ערים גדולות, חומה ובריח נחושת. אחינדב בן עידו מחניימה, אחימץ בן נפתלי, גם הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה, בענה בן חושי באשר ובעלות, יהושבת בן פרוח ביששכר, שמעי בן אלה בבנימין, גבר בן אורי בארץ גלעד, ארץ סיחון מלך האמורי, ואוג מלך הבשן. שימו לב לפסוק הבא, הוא מאוד על המילים הבאות, הוא נציב אחד אשר בארץ, אין לו שם, הוא נציב אחד אשר בארץ, יהודה וישראל רבים כחול אשר על שפת הים, אשר על הים, לרוב אוכלים ושותים ושמחים. נכון לשמוע פרק סתמי? טוב, עכשיו בואו רגע נתחיל לאט לפרק את האוסף הפרטים האלה. קודם כל אני אשים לכם שאלות רק כדי שנבין, ודרך זה נוכל להבין כמה הפרק הזה הוא פרק דרמטי ולמה הוא נמצא בתחילת ספר מלכים. הערה ראשונה, אמרתי למשל שזה לא הולך לפי שבטים, רואים את זה בפסוקים, אבל יש פה דבר נורא מעניין. אם תסתכלו במקומות, למשל, כולם פה, לא נעשה את העבודה, אמרנו אין מפה, אבל כולם יודעים איפה זה דור, איפה זה חוף דור, איפה זה? באיזה אזור? אזור כרמל, נכון, בערך נגיד, אם נקח את זה כמחוז, נגיד מחוף דור, אזור זיכרון, ככה פחות או יותר, זה קטן או גדול? קטן. אז זאת אומרת שהחלוקה לשטחים היא לא לפי מה? גודל, אלא לפי מה היא? לפי ההכנסה. מה יש בעין דור? נמל. במילא מה מגיע לשם כל הזמן? יפה. זאת אומרת, המצאה מספר אחת. אם נחלק את זה לפי שבטים, זה לא ברור שההכנסה של כל שבט היא שווה, כי יש שבט שנמצא באזור חקלאי יותר פורה, יש שבט שנמצא על שפת הים, יש שבט שנמצא בעבר הירדן המזרחי, מסובך, נכון? לפי מה שלמה מחלק את השטחים? לפי
יכולת כלכלית, מצוין. זה ממש ביזור גאוני, בסדר? דבר שני, שימו לב, מה על רוב האנשים לא כתוב? מה לא כתוב על רוב הנציבים? ומה עוד לא כתוב? ומה עוד לא כתוב? ומה עוד לא כתוב? אלוהים, השם שלהם כתוב רק מי אבא שלהם, על הרוב לא כתוב מי הם. בסדר? הערה שנייה, מה עוד לא כתוב? איזה שבט לא מופיע פה בכלל אם תעשו רשימה? יש שבט אחד שחסר, יהודה. אתם מוצאים פה מישהו מיהודה? נציב מיהודה? הלאה, מה עוד יש כאן? נורא מעניין, מה עוד יש כאן כדי לשלוט? עם מי חלק מהנציבים מתחתנים? שניים מהם? יפה, אנחנו רוצים שהמשפחה תהיה שולטת. מה שאנחנו עושים זה אנחנו מסדרים שחלק מהנציבים יהיו נשואים עם הבנות של המלך. איזה אזורים דרך אגב? כמו שרמזתי קודם, יותר עשירים. נורא מעניין דרך אגב מלשון הפסוק, לא היה לנו זמן היום להיכנס לזה, נורא מעניין, האם החתונה הייתה אחרי שהוא מונה להיות נציב או לפני? מעניין, אפשר לדייק בפסוקים, אבל נשאיר את זה רגע, זה כבר עבודת עומק, לא לשיעור היום. אבל קודם כל רק התחלנו ככה לגעת טיפה ברשימה כדי להעביר את העניין. אז קודם כל תזכרו, יש לנו כאן, שימו לכם את העניין הזה בראש, יש לנו מהפכה, אנחנו רוצים עכשיו לשלוט, אנחנו רוצים למשול, וכדי שנוכל למשול מה אנחנו עושים, אנחנו חוקרים את הארץ לנציבויות, המטרה של הנציבויות היא להוביל אותנו למצב שבו אפשר יהיה באמת לייצר, לשבור את השבטיות, לרסק את החלוקה לשבטים, ורק ככה אנחנו נוכל להצליח, בסדר? מה נעשה? נמלא נציבים, נעשה אזור, מה נמנה באזורים? אנשים. מי האנשים? אנשים שלאבא שלהם יש מעמד, שהמשפחה שלהם היא משפחה של שבט חזק, בסדר? אנחנו נבחר אנשים שיש להם איזשהו משקל פוליטי, כלכלי, חברתי באזור, ולכן מה שחשוב זה מאיזה משפחה אתה בא, בסדר? אנחנו נחתן את הבנות עם חלק מהילדים, ומה שאנחנו כאילו נעלים את שבט יהודה. היום היו עושים על זה ועדת חקירה. נכון? שאנחנו נעלים את שבט יהודה. עכשיו למה אנחנו מעלים את שבט יהודה? אין הרבה ספטים שמוזכרים. לא, כולם מוזכרים. עשיתי רשימה, אמרתי, אם היה לי לוח, הייתי אומר לך, א' כולם, וב' גם אם לא כולם, יהודה לא מוזכר. הוא השם, מוזכר. בסדר, מוזכר, אח שלי, לפני שאני בא, אני בודק את עצמי. בסדר, יהודה לא מוזכר, ואז יש שתי אפשרויות, אני רק שם את זה כפתיח. אפשרות ראשונה, פרוטקציות, זאת אומרת, כולם יצטרכו לשלם מס, אבל השבט שלי לא צריך לשלם. מה? יהודה הוא לא מודע. כן. אבל יש נציב אחד שמגיע על כולם. תודה רבה. ואפשרות שנייה שהפרשנים אומרים, הנציב האחד זה יהודה שהוא בעצם נציב הנציבים. בסדר? הוא נציב הנציבים. מה? כן, כן. אז זה בעצם הנציב הגדול מכולם. שאלה, הצליח המהלך לדעתכם? מה הפרק? הפרק כבר מספר לנו למה זה הצליח או לא הצליח? מה? כן, תקרא את הפסוק ברשותך. לא נכון, אתה לא קורא נכון. לא, תתחיל את הפסוק מההתחלה. אז לא הצליח. אז לא הצליח. יהודה וישראל, זה נשאר. הנה הרמז לפרק י"ב, להתפלגות הממלכה. אם זה היה מצליח, היה צריך להיות כתוב, ישראל, יושבים בטח, כחול אשר על שפת הים, אוכלים ושותים ושמחים. אבל הכתוב כבר עכשיו מכניס לך בשקט, קרקת, יהודה וישראל. זאת אומרת, האם הוא הצליח לפרק את השבטיות לגמרי? האם הוא הצליח לייצר מהלך שבו כל העם כולו הוא כבר אומה אחת? האם הוא הצליח להתגבר על... אני תמיד אומר השאלה, האם פלגנות בעם היהודי זה DNA או תוצאה של התנהגות לא ראויה, ואם רק שליט יהיה בסדר אז הוא יצליח להשתלט על זה? עכשיו שלמה המלך, בעצם תכף ננסה להבין למה, שלמה המלך נכשל בדבר הזה. ננסה תכף להבין למה. טוב, אז עשינו עבודה על החצי השני של הפרק, רק לפתוח אותו, רק כדי להסביר את העניין. עכשיו הולך לחלק הראשון, אני חוכך את ידיי בהנאה לא סתם. אז כדי שנעשה את החלק הראשון, עכשיו אנחנו עושים חדר כושר לאצבעות, ואנחנו מדפדפים מהר, בסדר? כי הנה דפדף לאט, אז אני מבקש שמישהו כאן יחזיק ראש, לא כי אצלי זה לא רשום, אלא כדי שלא תחשבו שאני ממציא. נתחיל בספר שמואל א' פרק י"ד. בסדר? שמואל א' פרק י"ד, יש לנו כאן את הסיפור של שאול המלך מומלך. אתם רואים את כל הסיפור, מכירים את זה,
יונתן שר צבאו, בלה בלה בלה, נערו סליחה, לא שר צבאו, ואז בפרק הזה מי שמוצא מקבל פרס, יש פרסים בשיעור, סיכמתי עם מוטי שההרצאה לא עולה כסף, ואת הכסף של ההרצאה נותנים לפרסים, זה מה שסיכמנו, בסדר? ואז בפרק הזה מי שמוצא מופיע השר הראשון בממשלת ישראל. מי מוצא? תלכו לפרק פסוק מ"ט, והיו בני שאול יונתן וישבי ומלכישוע, ושם שתי בנותיו, שם הבכירה מירב ושם הקטנה מיכל, ושם אשת שאול אחינועם בת אחימץ, ושם שר צבאו, אוקיי, הנה השר הראשון בתולדות העם היהודי. השר הראשון בממשלה היהודית, אצל שאול יש רק שר אחד. איזה שר? תגידו את זה בימינו? ביטחון. שר הביטחון, נהדרים אתם. עכשיו תדפדפו לשמואל ב' פרק ח', ממשלת דוד הראשונה. תזכרו שמואל ב' פרק ח', תכניסו לכם את זה לראש, זה לפני, מה לפני? החטא. בסדר? טוב, תלכו בבקשה לפסוק י"ד. וישם באדום נציבים, בהתחלה דוד ממציא את הרעיון הזה של נציבים, אבל בהתחלה הוא משתמש בנציבים, איפה? רק עם הגויים, לא במדיניות הפנים. ויהי כל אדום עבדים לדוד, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. הלאה. ויואב בן צרויה על הצבא. ויהושפט בן החילוד, מה זה מזכיר? עכשיו כל מה שאני אומר, אני אעשה לכם סיכום של המפרשים. מה זה מזכיר? שר המשפטים. בסדר? הוא הבן אדם שרש"י במקום, אני אקרא לכם את לשון רש"י, איזה משפט בא לפניו ראשון שיפסקנו ראשון. יש לו המון סוגיות, והוא אמור להכריע את סדר החיים המשפטי. אז מה עשה? עכשיו רגע, הערה. בישראל, זה לא סתם משהו עכשיו, יש השרים בממשלת ישראל מחולקים ל4 קטגוריות. 3 השרים החשובים, חוץ ביטחון שר, 3 השרים, נקרא לזה החשובים, המשניים, ועוד 4 או 5 שרים שהם רק חשובים, אבל לא משניים לזה, ושרים מיותרים. זה החלוקה. אורי אורבך המנוח אמר פעם שאיך יודעים אם משרד הוא נדרש או לא נדרש, הוא אמר כל מה שמתחיל באות לא צריך. כל מה שמתחיל באות צריך. בסדר? כל מה שמתחיל אפשר לסגור את המשרד. ככה אורי אורבך המנוח היה אומר, בסדר? ואז אחרי שהוא כתב את הבדיחה הזאת הוא נהיה השר לענייני אזרחים ותיקים. אבל זה ההיסטוריה, תיזהר תמיד מה שאתה אומר, כי אתה לא יודע איפה זה יפגוש אותך בחיים שלך. אבל למה אני אומר את זה? רואים את זה דרך אגב גם ברמת ההבטחה, בסדר? נגיד שר החוץ, ביטחון וצער מובטחים בדרגה מסוימת, אחר כך חינוך, פנים ומשפטים, זה הלבל השני, ואחר כך שאר השרים, ובסוף מה שאני קורא להם שרי לעלה, שרי הלמד, שהם לא צריך לשמור עליהם כי אף אחד לא מכיר אותם. בגדול, למה זה חשוב מה שאני אומר עכשיו? כי אתם לא רק צריכים לראות מה רשימת השרים, אתם צריכים לראות מי כתוב קודם, כי סדר הכתיבה מלמד על החשיבות של השר. אז בממשלת דוד הראשונה, השר הראשון החשוב הוא שר הביטחון. למה? תגידו אתם למה? כי מה? המצב ודאי, זה יש פלישתים פה, יש שם, שאול לא גמר את העבודה, מסובך. הבעיה השנייה, מה עוד יש שם? איזה בעיה יש בתוך העם? מחלוקות, ריבים, עניינים, מה צריך? שר משפטים? צריך שר משפטים שיעשה סדר. הלאה, נמשיך לקרוא ברשותכם. וצדוק, יש 2 אחים, אחד היה נציב, נכון, נגיע לזה, כי אם תשים לב כבר ותשים לך את זה בראש, כשנחזור לפרק שלנו תראה שאחד הנציבים עוד נשאר גם בכהונת, כן. וצדוק בן אחיטוב ואחימלך בן אביתר כהנים. מה זה כהנים? איזה שר זה? אפשרות ראשונה, אבל הרי אין עוד כלום. זה חינוך, כי תפקיד הכהנים היו בעצם אחראים על ההוראה ועל פסיקת הלכה כי שופטי כהן ישמרו דעת בתורה יבקשו מפיהו, אם דומה הרב למלאך השם צבאות וכו'. אז זה השר השלישי. הלאה, יכול להיות שזה גם 2, כי אחד מהם הוא בתפקיד הרב הראשי או שר הדתות, והשני הוא שר החינוך, לכן יש כאן 2, אבל בגדול חינוך ויהדות. הלאה. או אשכנזי וספרדי, תודה, בגלל זה אנחנו בכנסת הספרדי היום. הלאה, ושריה סופר. מה זה סופר? נורא חשוב. מה זה סופר? לא מה שאתם חושבים. כסף. לא. תודה רבה לך. מה זה סופר? כותב. מה הוא כותב? היסטוריה. מה? זה שר ההיסטוריה? אתם מכירים שר כזה בממשלה?
לא, נו מה זה אולי מקסימום, איך זה נקרא, מה זה? ממש לא, אז בואו תראו מה זה סופר, כולם, זאת אומרת זה שר החוץ, הוא כותב את האגרות בכל העניין של יצירת משא ומתן עם אומות העולם ועם הסביבה, הוא כותב, זאת אומרת שימו לב, מצב יחסי החוץ הוא לא משהו, שר החוץ הוא אחרי שר הביטחון, אחרי שר המשפטים, אחרי שרי החינוך והדתות, ואז מגיע, כי אנחנו עדיין בתקופה של מלחמה, אז התפקיד שלו הוא מאוד מאוד אותו. מה יש אחרי זה? הקרטי והפלטי. מה זה הקרטי והפלטי? אל תשתמשו בחז"ל שאומרים שזה סנהדרין, כי זה לא פשט הכתוב, לא ניכנס להוכיח למה, זה השר לביטחון פנים. זה המשטרה שמיועדת לשמור על הסדר הפנימי. תראו באיזה מקום נמוך היא נמצאת, ואז כתוב, ובני דוד כהנים היו, כאן הכוונה לא כהנים, אלא מקורבים, ובני דוד הסתובבו בעניין, הם היו באזור, אוקיי? אז יש לנו ממשלה מאוד מצומצמת, שימו לב, מה יש בממשלה? שר ביטחון, שר משפטים, שר חינוך דתות, שר חוץ, משטרה, ומקורבים שמסתובבים, נכון? זה הממשלה הראשונה. זה לא אני, נכון? לא, הלאה. ממשיך. אחרי דוד ובת שבע, בלה בלה בלה, יש ממשלה שנייה. פרק, שמואל ב' פרק כ', יש עוד ממשלה. שמואל ב' פרק כ'. אנחנו כבר אחרי החטא, אנחנו עכשיו בתקופה בעייתית, אנחנו לא במצב הראשוני שהיינו שם, עכשיו אחרי הרדיפות ואחרי הכל, צריך להרכיב ממשלה חדשה. איפה זה? פסוק כ"ג, נכון? הלאה. ויואב אל כל הצבא. מי השר הראשון? עוד פעם? ביטחון, לא השתנה. מי השר השני עכשיו? שר המשטרה, קראתי בפלטי. למה המשטרה עכשיו עלה למקום השני? כי מה קרה? מרידות, יש סכסוכים, נכון? רודפים את המלך, בלגנים, פתאום, אופס! שר ביטחון פנים עלה למקום השני. תראו רשימות שנראות לא חשובות, איך אפשר? דרך הרשימות ללמוד תנ"ך אחרת לגמרי, בסדר? כאילו זה נראה סתם, שר הביטחון, לא. בהתחלת מלכותו המצב שלו היה נורא טוב, ולכן שר המשטרה הוא האחרון ברשימה, לפני המקורבים. עכשיו, בעקבות כל מה שקרה פה, באופן שרודפים אחריו, פתאום השר לביטחון פנים עובר עוד למקום השני. נמשיך, שלא תחשבו שזה סתם. נמשיך, מי אחרי זה? אופה, שר האוצר. עכשיו גם, כנראה בגלל המרידות העם לא מביא כסף, וכל שבט דואג לעצמו, ומה שלפני כן היה נורא פשוט, כל אחד שם את המס שלו, פתאום נהיה כאן בלגן. אנשים מפסיקים לתת, פתאום מופיע שר חדש, שר האוצר. מי השר הבא? שר המשפטים, נכון? הוא ירד בדרגה. מי השר האחרון, לפני האחרון? איזה שר? שר החוץ. ומי בתחתית? לא, הצד הרוחני. צדוק ואביתר, כהנים, זה יורד למטה, אין זמן עכשיו להתעסק בחינוך. אין זמן להתעסק בדברים האלה, אנחנו במרידות, הממלכה, וכמובן, הנה פעם ראשונה, יש לנו מקורב למלך. זאת הממשלה השנייה של דוד. אז לפני שאנחנו עכשיו חוזרים, תחזרו לפרק שלנו, אני אסכם לכם, ברשותכם, נחזור לפרק, מלכים א' פרק ד', אני אסכם לכם את הרשימה לפי מה שכתבתי על פתק לפני שבאתי, בסדר? במלכות שאול הראשונה, בפרק י"ד יש רק שר אחד, שר צבא. בממשלת דוד הראשונה, כשמצבו עדיין פצץ, יש, לפי הסדר, שר הביטחון, שר המשפטים, שר החינוך והדתות, שר החוץ, שר לביטחון פנים ומקורב. בממשלת דוד השנייה, שזה כבר אחרי הבלגן הגדול, יש לנו שר ביטחון, שר ביטחון פנים, בגלל הבלגנים, שר אוצר, אנשים לא משלמים, שר המשפטים, שר החוץ, חינוך ודתות ומקורב. טוב, עכשיו בוא נלך אלינו ונראה מה קורה פה. פרק שעמם. בוא נראה מה קורה פה. טוב, ואלה השרים אשר לו. עזריהו בן צדוק הכהן, מי הראשון? זה כנראה לא בדיוק שר החינוך, תחשבו אתם. למה הכהן עכשיו ראשון? למה? מה? בוחרים לו בית המקדש. המשימה הגדולה ביותר של דוד המלך הייתה לבנות והוא לא הצליח, לא הלך לו, לא עבד לו, בדברי הימים כתוב שזה בגלל שידיו דמים עליהו, בסדר? אני רציתי לבנות בית להשם וכו' וכו', לא עבד, עכשיו המשימה עוברת לשלמה, ולכן השר הכי חשוב בקבינט בממשלה החדשה הוא הכהן. שמים לב, נכון? דבר שני, שימו לב,
למה דוד לא בנה את הבית? למה דוד לא בנה את הבית? אמרתי הרגע, למה? יפה, אז מי לא יכול להיות השר השני? שר הביטחון. כי אם השר השני יהיה שר הביטחון, אז עוד פעם יהיו מלחמות, והרי כל הסיבה שהוא לא... אז מי השר השני? תסתכלו, שר החוץ, אנחנו במשא ומתן. אנחנו לא הולכים עכשיו להילחם. נכון, שני שרי חוץ. עכשיו כל הסיפור הזה של יחסי החוץ של ישראל הופכים להיות מאוד מאוד עקרוניים, ואנחנו רוצים עכשיו לייצר איזושהי דיאלוג עם הממלכות, תכף זה יגיע בפרק הבא עם חירם מלך צור, הפטרה גם הוא פרק, והשם נתן חוכמה לשלמה, כאשר דיבר לו, והאיש שלו בחירם ובנה, והחלטו בין שניהם וכו'. אז כל זה הפטרה של תרומה, אם אני זוכר נכון, אבל בגדול, עכשיו אנחנו לא יכולים להילחם, כי אם נילחם אפשרי לבנות בית המקדש, זה סתירה. אז שר הביטחון נעלם מהצמרת הביטחונית. הלאה. מי השר הבא? שר המשפטים. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו בפרק ב' בחלום, אם תשפוט וכסדה בין ניתן וזה, ויהיה ממלכת צדק, והממלכה תהיה מוסרית, אוקיי. מי השר עכשיו מגיע פתאום? שר הביטחון, הלאה, שלום נעים מאוד, תחשבו איזה מדינה תהיה לנו אם שר הביטחון יהיה השר מהנמוכים, הלא חשובים. הלאה, מי אחרי זה? שר הדתות והחינוך. עכשיו זה שר הדתות והחינוך, לא סתם מופיעים כהנים פעם, כי הכהן הראשון הוא הממונה, הוא הפרויקטור לבניית בית המקדש, זה הראשון. עכשיו מופיע שר הביטחון והזה, אחרי זה מי מופיע? שר חדש. איזה שר? מי זה הניצבים? זה שר הפנים, חלוקה לאזוריות, הוא צריך לדאוג מה יקרה בכל אזור. אחר כך מגיע מקורב המלך, דרמר, אחר כך יש כבר ארמון, צריך תחזוקה, ובסוף צריך שר האוצר, הוא מופיע אחרון לא בגלל העם, אלא בגלל המיסים שצריכים לגבות מכל המדינות מסביב, למי שמכיר את הפרקים אחרי, זאת אומרת יש פה עולם שלם של מיסים. מה אין פה? אין משטרה. אחלה, אפי, החברה טובה, אין רציחות, אין גנבות, אין שום דבר. במלכות שלמה אין משטרה, אין קרתי ופלטי, הוא נעלם. טוב, אז לפני שנתחיל את השיעור, זה רק היה כדי לסדר לכם את המקורות, נגיד שעכשיו אנחנו צריכים להסתכל על הפרק הזה, ולהגיד הפרק הזה שנראה לנו כאילו סתם, ספר לנו שהיה משתלט, זה היה, כל פעם שכתוב קבינט, ממשלה, בתנ"ך, אתם לא אמורים לקרוא את זה ולדעת מי היו השרים, כי אם תשאלו אותי, לא כזה חשוב. אני לא חושב שאם אני אשאל כל אחד מכם, מי היה שר הפנים בממשלת דוד השנייה, אתם תדעו להגיד? שר הביטחון אתם יודעים, יש כל מיני כאלה דמויות, מיתולוגיות. אבל אם אני אשאל כל אחד ואחד מכם, מי היה השר בכל מיני מקומות, אתם לא תדעו להגיד, כי זה לא באמת חשוב. למה זה חשוב? כי דרך סדר השרים ומספר המשרדים אפשר לנתח את התקופה. ואפשר להבין מה בדיוק קרה שם. ולכן זה חשוב. לכן הפרק הזה הוא כאילו ב5 פסוקים, 7 פסוקים, כן? 6 מפסוק ב' ועד פסוק ז', דרך הרשימת מכולת הזאת אפשר להבין בדיוק. בוא נגיד מה אנחנו יודעים. 1, אנחנו יודעים שהמשימה המרכזית הייתה בניית המקדש, ולכן זה השר הראשון. אנחנו יודעים שבגלל הסיפור של בניית בית המקדש אי אפשר שתהיה למלחמות, ולכן המשא ומתן עם השכנים צריך להיות באמצעות קשרים דיפלומטיים ולא באמצעות כוח הנשק. אנחנו יודעים ששלמה המלך כל כך מצליח שלא צריך משטרה, שהמצב הוא כל כך טוב שלא צריך משטרה. בסדר? זה מה שאנחנו יודעים. יופי. אז עכשיו אנחנו מבינים מה שלמה עשה. הערה, למה לכאורה הפרק הזה נמצא כאן? 1, זה כדי באמת לספר את סיפורה של הממלכה. אבל השני, ועכשיו אמרתי, עכשיו נתחיל את השיעור, השני זה כדי לספר לנו סיפור מעניין. והסיפור, נקרא לזה בכותרת, אספקטים שונים של חוכמת שלמה. אנחנו רוצים לבחון את חוכמת שלמה, וכדי שנוכל לבחון את חוכמתו, אנחנו אמורים עכשיו, דרך הפרקים האלה, להבין, יש לנו הדגמה. הרכבת הממשלה זאת הדוגמה השנייה, החלוקה לאזורים זאת הדוגמה השלישית, אבל הדוגמה הראשונה זה משפט אנשים וזונות. ועכשיו בואו נלך לשם ונקרא אותו ותראו איך זה עובד. אז נחזור לפרק ג' ונקרא את זה ביחד. אז תבואנה 2 נשים זונות אל המלך ותעמודו לפניו.
עכשיו אני מבקש להחזיק ראש ברשותכם, וכולכן נדרשים למשימה הבאה. יש פה האישה האחת ויש פה האישה השנייה, בסדר? נכון? יש פה שתי נשים. המשימה שלכם תוך כדי הקריאה שלי זה לספור כמה מילים אומרת האישה האחת בטקסט וכמה מילים אומרת האישה השנייה. יש? ברור השיעורי בית? תוך כדי תנועה אבל השיעורי בית לא בבית. אז נקרא. ותאמר האישה האחת, בי אדוני, אני והאישה הזאת יושבות בבית אחד והילד עמה בבית, והיא ביום השלישי ללידתי ותלד גם האישה הזאת ואנחנו יחדה בן זר איתנו בבית, זולתי 2 אנחנו בבית, וימות בן האישה הזאת לילה אשר שכבה עליו, ותקום בתוך הלילה ותיקח את בני מאצלי ועמתך ישנה ותשכיבהו בחיקה, ואת בנה המת השכיבה בחיקי, ואקום בבוקר להניק את בני והנה מת, ואתבונן אליו בבוקר והנה לא היה בני אשר ילדתי. כמה מילים? אל תעבוד עליי אחי. בין 50 ל-60. הרבה מילים, נכון? כמה? תודה רבה. הלאה. חכה, אתה אומר משפטים שאתה תראה שהם לא סתמים. ותאמר האישה האחרת, הנה עכשיו האישה השנייה, לא כי בני 2 החי ובנך המת. כמה מילים אומרת? 6. לא, מה פתאום? ותאמר האישה האחרת, לא כי בני החי ובנך המת. 6 מילים, זה הכל, זה מה שהיא אומרת. ראיתם הראשונה, השנייה 6 מילים. הלאה. וזאת אומרת הראשונה, כן, לא כי בנך המת ובני החי. ותדבר על לפני המלך. ויאמר המלך, זאת אומרת זה בני החי ובנך המת, וזאת אומרת לא כי בנך המת ובני החי. ויאמר המלך קחו לי חרב ויביאו החרב לפני המלך, ויאמר המלך גזרו את הילד החי ל2 ותנו את החצי לאחת ואת החצי לאחת. ותאמר האישה אשר בנה החי על המלך כי נחמרו רחמי על בנה, ותאמר בי אדוני תנו לה את הילוד החי והמת על תמיתהו, וזאת אומרת גם לי גם לך לא יהיה גזורו. ויען המלך ויאמר תנו לה את הילוד החי והמת על תמיתהו כי אימו. עכשיו אני עוצר כאן את הסיפור, אני יודע שיש עוד 2 פסוקים, זה בסדר. טוב, מה כתוב פה? מה זה המלך הזה? כאילו, בואו רק נעשה הסכם בינינו. הסיפור לא יכול להיות קיים אם הנשים לא האמינו שהוא מסוגל לחתוך את התינוק. הסיפור לא יכול להיות רלוונטי, הניסיון לא רלוונטי, אם 2 אנשים לא האמינו שהמלך באמת יכול לחתוך. זה המלך שאתם רוצים? השתגעתם חברים? כי אם הם לא מאמינות אז זה ניסוי. אם הם לא האמינו שהוא מסוגל. זאת אומרת, עכשיו תקראו רגע את הפסוק הבא ברשותכם של הפרק. וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך ויראו מפני המלך. כי ראו כחוכמת המלך לקבל לעשות משפט. עכשיו אתם מבינים מה פירוש המילה ויראו? למה ויראו? היה צריך כתוב וישמחו, ויתמוגגו, ויתענגו, ויתרשמו, ויעריצו, ויגדילו, לא יודע מה, כתוב ויראו. רק שנייה, מה? רגע, המלך הזה עקרונית מסוגל היה, אם הוא לא היה מצליח לפתור את העניין, לחתוך. והדבר השני שעולה מכולם, זה איך הוא ידע מי האישה? זאת אומרת, מה הניסיון כאן? מה כתוב כאן? טוב. אז כשאני אלמד תנ"ך לא ככה במוצאי שבת, אני מעביר על הפרק הזה 3 שיעורים, עכשיו מה שאנחנו נעשה זה נלמד את 3 השיעורים ב7 דקות. כלומר, יש 3 אפשרויות איך להסתכל על הפרק. שיעור מספר 1, שיעור מספר 1 אומר, מכירים את הבדיחה הזאת, אם נותנים לך 2 אפשרויות, לקבל מהמלך הרבה כסף, או להתחתן עם הבת של המלך, אז עדיף להתחתן עם הבת של המלך, אם להתחתן עם הבת של המלך, יהיה לך גם את הבת של המלך וגם את הכסף. המדרש מתייחס לבקשתו של שלמה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד מה אתה רוצה? מה הוא אומר לו? תן לי רק בינת הלב כדי לשפוט בין עמך וכו'. המדרש אומר מניפולציה. מניפולציה. כי אם יהיה לו בינת הלב, הוא יהיה חכם, אז ממילא הוא יוכל לעשות הכל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, הבנתי אותך, תקבל גם את זה גם את זה, יען אשר ביקשתי, תקבל גם את זה גם את זה גם את זה גם את זה, הכל בסדר. ואז אחת הסכנות הכי גדולות, זה פרק ג' של ספר מלכים, אחת הסכנות הכי גדולות של מלך, זה שהוא מתבלבל לרגע, והוא חושב שהוא אלוהים. עכשיו, איפה אלוהים אמר למישהו לחתוך ילד?
בעקדה. איך העקדה נגמרה? אל תשלח ידך אל הנער. שלמה בעצם קצת לרגע מתבלבל, זה שיעור מספר אחד, ולא נוכיח אותו בפנים, יש מדרשים על זה וכו'. לרגע שלמה מתבלבל, חושב שהוא אלוהים, והוא בעצם משחזר את פרשת העקדה במובן מסוים, לא בדמיון הנושאי, אלא בשיטת המשפט, ברעיון הזה, שאני אהיה, וברגע האחרון זה יסתדר. אוקיי, שיעור מספר אחד, המסר שלו זה, מלך דיר באלק, אתה רק מלך, אתה לא אלוהים. זה לא סיפור יפה, זה סיפור שנועד להראות את הבעיה. עד כאן שיעור מספר אחד. שיעור מספר שתיים, מלך. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם משהו בתנ"ך, הכי חשוב שתדעו, תנ"ך זה כמו מוזיקה. במוזיקה, אם אתה לא שם לב לתאים, לתווים הקטנים ולקולות, אז אתה מתחרפן, אתה לא מבין את העיקר. כדי להדגים לכם את מה שאני הולך להגיד, אני אקח אתכם עכשיו לספר שמואל א' לפרק ח'. פסוק ד'. כולכם מכירים, לפני שאני קורא אני אגיד בעל פה, את הסיפור של בני ישראל, בזמן שמואל מבקשים מלך. עכשיו, רוב האנשים, בגלל שאנחנו יש לנו בעיה שאנחנו לומדים תנ"ך לפי חז"ל, ולא לומדים לפעמים קודם כל תנ"ך, חושבים מה הייתה הבעיה, למה היה הבעיה לבקש, מה המילה הבעייתית שהם אמרו? ככל הבעיה, נכון? אבל בואו נראה עכשיו בפסוקים שכתוב משהו אחר, תסתכלו. מה הטענה שאני רוצה לתת לכם? אמרנו איך לומדים תנ"ך. כשאתה קורא בתנ"ך משהו, ופסוק מסוים חוזר פעמיים, זה אומר שפה, תעצור פה העניין. תעצור, אז בואו תראו. ויהי כאשר זקן שמואל בעשרת בניו שופטים לישראל, ויהי שם בנו הבכור יואל בשם משנהו אביה שופטים מבאר שבע. ולא הלכו בניו בדרכיו ויתו אחר הבצע ויקח שוחד ויתו משפט. זאת אומרת הבן של המלך לא היה משהו, אז הוא אמר לך תהיה שופט בבאר שבע, לא במרכז. נשים לך מינוי בפריפריה. כאילו מצד אחד תהיה בזה, אבל תתרחק. טוב. והתקבצו כל זקני ישראל ובואו לשמואל הרמתה ואמרו אליו, הנה אתה זקנת ובניך לא הלכו בדרכך, אתה שימה לנו, שמים לב את המילה לנו, כן. שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו מלך לשופטנו. מה שהפריע זה איזה מילים? תנה לנו. מה בעצם אומר שמואל? אם הייתם רוצים מלך בגלל הקדוש ברוך הוא, אם הייתם רוצים מלך בגלל תשועת ישראל, אם הייתם רוצים מלך בגלל שאתם רוצים להיות יותר שומרי הלכה, סבבה, אבל למה אתם רוצים מלך? שישרת אותנו. עכשיו איך אני יודע שאני צודק? תקראו, תלכו איתי לפסוק י"ד, תראו מה הוא אומר להם. ויאמר, אתם חושבים שאתם תבחרו את המלך, זה קורה בפוליטיקה עד היום, אתם תבחרו את המלך ואתם תשלטו בו, נכון? זה מה אתם חושבים, תנה לנו, יתהפך עליכם, זה יתהפך עליכם, תראו. ויאמר, זה משפט המלך אשר ימלוך עליכם, את בניכם ייקח ושם לו, זה מול לנו, כן? ושם לו במרכבתו ובפרשיו, ורצו לפני מרכבתו ולשום לו שרי אלפים ושרי 50 ולחרוש חרישו ולקצור קצירו ולעשות את כלי לחמתו וכלי רכבו, ואת בנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות, ואת שדותיכם ואת כרמיכם וזיתיכם הטובים ייקח ונתן לעבדיו, וזרעיכם וכרמיכם יעשור ונתן לשריסיו לעבדיו, ואת עבדיכם ואת שבטוכם ואת בחוריכם הטובים ואת חמוריכם ייקח ועשה למלאכתו, צונכם יעשור ואתם תהיו לו לעבדים. אתם מבינים מה כתוב פה, נכון? אתם אמרת תנה לנו, בסוף מה שיקרה יהיה מלך, הכל יהיה לו, הוא ייקח את הכל. מה השתגעתם? מאיפה אני אומר את כל זה? מזה שהמילים וירא הדבר בעיני שמואל כאשר אמרו תנה לנו מלך, בסדר? מזה שהוא חזר על המילים, אני מבין שפה נמצא המצוקה, נכון? ברור מה אני אומר? זה רק דוגמה אחת, אני יכול לתת המון כאלה. עכשיו נחזור לפרק שלנו. אז תקראו איתי ותראו שיש כאן עוד פעם פסוק כזה מוזר שבבית ספר לא שמים לב אליו. ויאמר המלך קחו לי חרב, חזרתי לסיפור שלנו, פסוק כ"ד, ויביאו החרב לפני המלך, ויאמר המלך גזרו את הילד החי לשניים ותנו את החצי לאחת ואת החצי לאחת. ותאמר האישה, עכשיו אני קורא ברשותכם לאט, בסדר? ותאמר האישה אשר בנה חי אל המלך כי נחמרו רחמיה על בנה, ותאמר בני בי אדוני תנו לה את הילוד החי והמת אל תמיתו, וזאת אומרת גם לי גם לך לא יגזור. עד כאן כולכם שמתם לב, אתם מכירים, אבל שימו לב לפסוק הבא. ויען המלך ויאמר, רק שנייה, תנו לה את הילוד החי והמת אל תמיתו עמו. למה,
מה כתוב פה? לא הבנתי. מי זאת האישה? מי זאת האישה? אז אני אגיד לכם איך לומדים את זה. תסתכלו בבקשה בפסוק כ"ב, ותראו איך התנ"ך, ספר הספרים, אהוב ליבי, מחמד עיני, מדייק בכל מילה. ותאמר האישה אחרת לא כבני החי ובני חמת, וזאת אומרת לא כבני חמת ובני החי, ותדבר לפני המלך. ועכשיו תראו פסוק מוזר. מה הפסוק המוזר? ויאמר המלך, זאת אומרת זה בני החי ובני תמך, וזאת אומרת לא כבני חמת ובני החי. למה הוא חוזר לפסוק הזה עוד פעם? מה הפסוק הזה בא להגיד? נכון, עוד רגע נגיד את זה. זאת אומרת, אתם רואים את הדוגמה הזאת בתנ"ך? כשהתנ"ך חוזר על פסוק מסוים, על משהו שמישהו אמר עוד פעם, הוא אומר לך, יש לי הזמנה, פה הסוד. פה הסוד. מה שאמרת מופיע במלבים ובעוד מפרשים. שלמה ידע מי האמא האמיתית לפי מי דיברה קודם על הבן המת ומי דיברה קודם על הבן החי. מזה שהאמא האחת אמרה בני החי ובני חמת, שמה הפירוש הדבר? תקשיבי, הבן שלי חי, אני מצטערת, התוצאה של זה שהבן שלך מת. השנייה רואים שבני חמת, למה זה מתחילים בני חמת? למה להתחיל משם? ככה המלבים ועוד מפרשים מסבירים, ועכשיו אני לא אכנס אתכם לעומק העניין, אבל תאמינו לי, שאם סופרים את המילים, כמו שאמרתי מקודם, הם מסתכלים, מי זאת האמא האמיתית, הראשונה או השנייה? מי האמא הראשונה? הראשונה או השנייה? ממש השנייה. תבדוק בפנים ותראה, בדיוקי הפסוקים, זאת האמא השנייה. ומה המסר של שיעור מספר 2? אדוני המלך, יבואו לפניך עורכי דין, הם ידברו הרבה, הם יביאו הרבה הוכחות, אל תחשוב שמי שמדבר הרבה הוא זה שצודק. תהיה חכם. לפעמים מי שעומד לפניך, הוא דווקא אומר מילים נורא קטנות, אבל המילים הם המילים החשובות. תיזהר אדוני המלך. נשים כותרת לשיעור מספר 2, החיים והמוות ליד אנשים. עד כאן שיעור מספר 2. אמרנו 3 שיעורים ב7 דקות, נשאר שיעור אחרון. שיעור אחרון מדרש. לא היה הסיפור הזה, ולא נברא הסיפור הזה. חלום של שלמה, זה המשך החלום. משל גמור. ומה בעצם חולם שלמה בפתיחת מלכותו? אתם זוכרים שאמרנו מקודם, המשימה שלו זה לפרק את השבטיות ולייצר עם אחד, חוץ מזה. החלום שלו זה שיהיה בתוך עם ישראל אנשים שיגידו חייבים להתפלג. אחת תגיד, אני עם ישראל. אני עם ישראל האמיתי. התינוק זה אנחנו. ויש לנו מנהיגים. צד אחד אומר, אני האמא האמיתית. השקפת העולם שלי הנכונה. אני יודעת מה צריך להגיד. האמא השנייה תגיד, מה פתאום, את מתה. מדברת שטויות. עכשיו תחלקו את זה איך שאתם רוצים, שמאל ימין משפט, לא יודע, גיוס, מה שאתם רוצים, בסדר? יש תמיד אמא אחת שאומרת, אני האמא האמיתית, והיא אם השקר, ויש אמא שנייה שאומרת, היא האמא האמיתית, היא האמא השקר ואני האמא האמיתית, וכל ההיסטוריה של עם ישראל בנויה מזה שאנחנו, הילד הקטן, אנחנו הילד הקטן, אבל לפי הגישה הזאת יש רק אמת אחת. נכון? אז לא. לא, יש אמת אחת, מה האמת? לא יכול להסתדר. לא, מה האמת? רגע, מה האמת? האמת היא מי שלא אומר גזורו. once אתה תומך בגזורו, אתה לא האמא. וזה הניסוי. זה הניסוי. מי האמא שאומרת, לא משנה מה יקרה, לא חותכים את האומה. את הפירוש של השיעור השלישי אומר הרב קוק בספר אורות, בפסקה ידועה שנקראת המחלוקת הדבר הדרכת הכלל. הסוגיה הזאת חצתה את עם ישראל במשך דורות. נזכיר רק את סיפור הקהילות בגרמניה, בסיפור של רש"ר הירש ועוד אחרים. כל פעם היישוב הישן והיישוב החדש בתחילת התחדשות העלייה לארץ בראשית המאה ה-20, כל פעם היה איזה ויכוח, ועד היום דרך אגב רק מצד אחר, מדינת תל אביב ומדינת השאר, בואו נתפלק לשתי מדינות, אי אפשר יותר. אומר הקדוש ברוך הוא בחלום למלך, זה לא קרה באמת. שלמה חלם שהמבחן האמיתי שלו יהיה לזרוק החוצה מהבית את מי שמסכים לגזור ולחתוך חלמה. שיעור מספר 3. איזה מהם נכון? 3. כלומר, מה מלך צריך לדעת בפתח מלכותו? 1, צריך לזכור שהוא לא אלוהים. 2, הוא לא צריך להתרשם מאנשים שמדברים יותר מדי רהוט. לפעמים דווקא אלה שלא מדברים רהוט הם הצודקים. 3, הוא צריך לזרוק את כל מי שמציע לו לפלג את האומה לשניים,
גם אם הוא נראה אימא, כלומר יש לו שיטה, יש לו תפיסה, יש לו בית מדרש, לא משנה דתי חילוני, יש לו הגות, אם הוא מוכן לגזור זה אומר שהוא לא מעסק. אז זה הסיפור של משפט שלמה. עכשיו בעצם, לפי הפירוש השלישי, מובן מה שלמה הולך לעשות. הוא מתעורר מהחלום, והדבר הראשון שהוא צריך לעשות, זה להקים ממשלה, שהממשלה הזאת היא ממשלה שביטחון פנים הוא לא חלק ממנה, ששבטים לא ממשיכים להיות חלק מהותי ממנה, שהקשר בין האנשים הוא מאוד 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 חזק. הוא צריך עכשיו לייצר סדר שבו כולם ירגישו בנוח. זה עכשיו הסיפור של הממשלה והנציגים. זה לא סיפור טכני, זה מסקנה של הפרק הקודם. בסדר? איפה הטעות? ובזה הוא לי שעה. איפה הטעות? ובזה נסיים. אז אני אגיד לכם איפה הטעות. אני אקח דוגמה. לפני 10 שנים ביקרתי בסין. הלכתי לפגוש את שר החינוך הסיני. וזה היה ביקור של 30 שעות, זאת אומרת זה היה 90 שעות, 60 באוויר ו30 על אדמת סין. והלכתי בדרך וליווה אותי הקונסול, הנספח הכלכלי של השגרירות. ואז הוא נסה להסביר לי מה זה סין. הוא אמר לי, תראה, אתה רואה את הבניין הענק הזה? כן. אתה רואה את הבניין הענק הזה? כן. אתה רואה את הבניין הקטן הזה? הוא אומר לי, כן. הוא אומר לי, אלה קיבלו לפני שבוע הודעה, בעוד חודש הם צריכים לצאת מהבית, כבר בנו להם בית חדש, כל אחד מקבל בית יותר גדול מהבית שהיה לו, הם עוברים, שבוע אחרי שהם עוברים, יורידו את הבניין, ירימו פה את הבניין החדש. אני אומר לו, רגע, ומה זאת אומרת הם קיבלו הודעה? מה, הם לא, אין התנגדויות? מה, הם לא... הוא אומר, הם קיבלו הודעה, וקיבלו בהודעה את המפתח לדירה החדשה שלהם. זהו. מה השיטה הסינית הנורא מעניינת? אני אשלוט עליך, אבל אני אעשה לך חיים טובים, אני אתן לך good time. אני לא אגיד לך צא מהבית, אני לא יכול להתווכח איתך, מס הכנסה ומס רכוש, לא יכול להתווכח איתך אם מגיע לך 32 מטר או 34 מטר, ולא יגידו אם המטבח צריך להיות ככה או ככה אחרי שיפול עליך טיל. לא אחי, הם עשו חשבון, הרווח שאנחנו נרוויח מזה שניתן לך מיד לבנות בית הרבה יותר גדול, אנחנו כבר נראים פה 30 קומות, אז מה עכשיו נתווכח איתך על 2 מטר? בסין, למה אני מספר את זה? כי הסיבה שהוזמנתי לסין הייתה הסיבה הבאה. לא נגיד את זה באנגלית, אבל הרעיון היה, ביקשו משר החינוך הישראלי להסביר למה 26.7% מחתני פרס נובל הם יהודים, למרות שמדובר ב-0.06 מהמין האנושי, 0.6 לא 0.06, 0.6 מהמין האנושי, בעוד המשך השאלה שלסינים אין אף פרס נובל. אז זה היה נכון, היום זה נכון, יש להם כבר אחד, אבל הוא עזב לארצות הברית. דרך אגב, רק הערה חשובה בשביל הגאווה, 26.7% יהודים, לא כולל פרסי נובל לשלום, אני מדבר רק על פרסי נובל, על מצוינות בתחומי המדע והספרות והכולי, ואני, אמיתית, אחת העדויות למה זה עושה לעם ישראל, כי לי קוראים שי, בגלל שאגנון זכה בפרס נובל, כן? אני לא עם ראשי תיבות, אבל אמא שלי הייתה מורה לספרות, וזה כל כך רגש אותה, אנחנו 2 אחים למי שבקיא בספרות עגנון, לי קוראים שי ולאחותי קוראים שירה. זאת אומרת, זה אמא, כאילו, כל הזמן אני אומר, איזה מזל שהיא לא הייתה מורה לפיזיקה. דרך אגב, אני חושב שאני צוחק, היה מומחה גדול בארץ, קראו לו פרופסור, לא זוכר פרופסור, דוקטור פרייר, ויש זרם פרייר, עמוד פרייר, חשמל פרייר, יש אנשים כאלה. זה אני לא ממציא, תבדקו בגוגל. איזה קטע זה שאתה בא לכיתה, שאתה איך קוראים לך, אתה אומר זרם פרייר, אז כאילו זה נשמע לי, הרבה יותר להגיד שי על שם עגנון, נשמע לי יותר טוב, אבל לא משנה. אז אני הזמין אותי להסביר למה זכינו ככה בפרסי נובל. אז אני אמרתי שאני בניתי את זה שלוש אפשרויות, זה היה קטע נורא מצחיק, כי הייתי צריך ללמוד בעל פה את השקפים, כי הם היו כתובים בסינית, ואני צריך כאילו להגיד אותם ולזכור מה זה, לא משנה. אוי, זה סיפור נורא מצחיק, תמיד לזכור, כולם חושבים
בתקופתי קיבל פרס ישראל הרב ליכטנשטיין. זה היה ממש מה שנקרא בשפתנו דמדומי חמה. ממש תפסנו אותו, הוא נפטר חצי שנה אחרי בערך, אבל רב מאיר בנו עלה איתו, ממש היה דמדומי חמה. עכשיו אני לא הייתי מעורב כמובן, כמו שכך צריך להיות בשאלה, אבל אחרי שהוא נבחר על פרס ישראל לתלמוד, לספרות תורנית סליחה, אז התחיל דיון למה הוא קיבל את הפרס, כי הוא אמיתית לא כתב כל כך הרבה ספרים. ונהיה דיון שלם על זה. היה על זה בעיתונים וזה וזה וזה. למזלי לא למדתי בישיבת הר עציון, אז אף אחד לא חשד בי שאני ניגוד עניינים, המילה המפורסמת היום, אבל אני כן הבנתי שאני חייב לעשות עם זה משהו. ואז ביקשתי מהעוזר שלי שיבדוק לי כמה ראשי ישיבות, רבנים של יישובים מעל 15,000 תושבים ודיינים הרב ליכטנשטיין הקים, וכמה דוקטורנטים כל אחד מחתני פרס ישראל העמיד. ואז בנאום, כאילו שהצגתי את הזוכים, אמרתי פרופסור לוי, אמיתי, לא ממציא, העמיד 5 דוקטורים וזה. הרב ליכטנשטיין, רשימה, יש איזה 17 של הבמה, על כולם את זה. הרב ליכטנשטיין 128. זה כאילו העמיד את כל האירוע למחרת היה כתוב בעיתון, במעריב, מפגן גאוני של שר החינוך, זכר בעל פה את מספר הדוקטורטים של כל זה. מה שהם לא ראו, זה היה עוד נפוץ בארץ, זה 2 מסכים שקופים שעמדו בצדדים, ושם היה כתוב הכל. בקיצור, אז אמרתי לסינים ככה, פעם ראשונה, בחור ישיבה או בחורת מדרשה הולכים ללמוד, מגיעים ביום שני בבוקר לסדר בוקר, פותחים מסכת בבא מציעא, לומדים עד סוף סדר בוקר, בסדר? הולכים לאכול צהריים, חוזרים למחרת, לומדים, הולכים לישון. מגיעים יום שלישי, מגיעים לסוף הסוגיה, איך הסוגיה נגמרת, באיזה מילה? תיקו. זה מה שתראו, כל האירוע הזה היה, בשביל לסיים בסוף בתיקו, אמרתי להם, אנחנו עם שלא מעניין אותנו התשובות, מעניין אותנו השאלות. והיה סיפור יפה על זה. סיפור יפה שעמוס עוז סיפר, זכרו לברכה, שפעם אבא שלו שהיה יהודי תלמיד חכם במקור, הסבא, סיפר לו שכשילד בעיירה היה מגיע לגיל בר מצווה, לוקחים אותו לחייט, קוראים לו את החליפה הראשונה, וכובע כזה קסקט כזה למי שמכיר את התמונות הישנות מאירופה, והוא היה עולה לתורה, בשבוע, היה נגמר, קידוש קטן, ואז הגבאי נותן מכה על הפימה, והיה אומר, נו מוישלה, תגיד קושייה טובה. הוא לא היה אומר בוא תגיד רשע, הוא היה אומר תגיד קושייה טובה. אחר כך הוא היה מגיע לגיל 18, 19, 20, היה מתחתן, קונים לו כבר את החליפה השנייה הארוכה ומגבעת, עולה לתורה, יש קידוש, בסוף הקידוש אתה יודע, מוישלה תגיד קושייה טובה. וכך הלאה. אף פעם, אני זוכר שבאחד המבחנים שלי בכולל פסגות, שעברתי ללמוד בכולל, אז ראש הכולל, שהיום ראש ישיבת חברון, רב מרדכי פרקלין, שאל אותי שאלה, ואז עניתי, והוא אמר, עכשיו תשאל שאלה על התשובה, ואז שאלתי, והוא אמר, עכשיו תשאל שאלה על התשובה, כאילו, שיחק אותי בלשאול שאלות, כאילו, אבל הוא אמר את זה ביידיש, פקר, כלומר, ותגיד הפוך, ותגיד הפוך, ותגיד הפוך, זאת אומרת, זה היה קרב של איזה חצי שעה, שלקח לי המון זמן להבין מה הוא רוצה, כל מה שהוא רצה זה שכל פעם אני אגיד הפוך ממה שאמרתי רגע לפני. כשהסתיימה ההרצאה, ניגש לשר החינוך הסיני בצד באמצעות מתורגמן, ואמר, הבנתי, היה אמורה להיות עוד הרצאה, אל תיתן את ההרצאה עוד פעם. אני אומר, למה? הוא אומר, כל סין בנויה על זה שלא שואלים שאלות. זה המבנה. למה לא שאלת את השאלה? זה המבנה, הכל, אם הוא יגיד לו, תפנה את הבית, ויגיד, רגע, למה? ומי אמר? והתנגדות של השכנים, והירוקים, ואני לא יודע מה, סין לא תהיה סין. למה אני אספר לכם את כל זה? זה הטעות הגדולה של שלמה. איך מסתיים הפרק שלנו? איך הוא מסתיים? מה כתוב שם? וישב יהודה וישראל, כבר עמדנו על זה, על הבעיות, לבטח, היה ביטחון אישי לכולם, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, כן? כחול אשר אספת הים, סליחה, ובני ישראל מה הם עושים?
זהו, זה הבעיה, זה הטרגדיה. לא כתוב, למדו תורה, ישבו באוהל, עסקו ברוח, מה שלמה בעצם עשה בשיטות האלה? מה הוא עשה? מה הוא בעצם ניסה לעשות? שקט. אתם יושבים לבטח, יש אוכל, יש יין, אתם שמחים, סבבה. בפרק י"א מתפלגת הממלכה. כי האדם מחפש משמעות. כי אנחנו יהודים, אנחנו בנויים משאלות, אנחנו בנויים מהרצון, אנחנו מוכנים ללכת לישון עם תיקו אחרי 3 ימים של עיון בכל שאלות הראשונים בסוגיה. ככה גידלו אותנו, זה מי שאנחנו. מה אתה חושב? שמחלקים לחם להמונים ונותנים לכולם לאכול ולשתות ומסדרים את הכל באזורים, מה זה טכניקה פה? זה בני אדם. כמה שהוא היה חכם, כאן בפרק הזה הוא היה חכם, אבל בינת הלב, להבין מה בני אדם זקוקים לו. בני אדם צריכים משמעות. אז נכון, הטלת עליהם מורה, אז כבר אין שר משטרה. לא צריך. הקלת את מדיניות המיסים במוקדם מסוים, כי כל אחד נותן רק חודש ולא כל הזמן. פיזרת מסורות של 1000 שנים, מתקופת השופטים של 600 שנה, פיתרת את כל ראשי השבטים, הבאת נציבים, הבאת אותם ממשפחות חזקות כדי שהם יוכלו לשלוט באנשים, חיתנת את הבנות שלך עם המקומות הכי מכניסים, סידרת מצב שבו יהודה יהיה נציב אחד מעל כולם, ועכשיו לכולם יש אוכל, וכולם שותים. זה לא מחזיק מים, חברים. זה לא עובד. אלה היו 60 דקות על פרק שולי לכאורה, בספר מלכים, שדרך רשימת השרים ורשימת הניצבים, זה בשיעור של שנה הבאה. אני רוצה להודות. כן, בבקשה. לגבי פרס נובל, השאלה שמסופר על אחד מהנובליסטים היהודים, שאלו אותו באיזה בית גדלת, תתאר לנו את הבית שגדלת בו, הוא אמר, כשהייתי חוזר הביתה מהגן בבית ספר, אמא שלי לא שאלה אותי מה למדת היום, אלא איזה שאלה מעניינת שאלת היום. אז אני אגיד על זה 2 דברים. אפשר עוד דקה? כן. אני אגיד על 2 דברים קצרים. אחד, זה נכון מה שאמרתי להם על שאלות. הסיפור שסיפרתי מעמוס עוז הוא 3 סיפורים שהם לא כתובים, אחד מהם כתוב לי בסיפור על אבא בחושך, אבל השאר לא כתובים שם. כשהייתי שר חינוך, שר חינוך יושב ביום חמישי בתל אביב, כי לא מספיק לו משרד אחד. אני אומר את זה בציניות למי שלא יודע, אין צורך בזה, אבל יום חמישי יושבים בתל אביב, זה בנוי על זה שיש מפלגה ופוליטיקה וחברי מרכז וזה, אז הוא צריך להיות יום אחד במרכז, אבל מפלגה שאין לה מרכז ואין לה זה, אז זה סתם מיותר, אבל יום חמישי יושבים בתל אביב, ואז היה לי סיכום מאוד מאוד מעניין עם מי שהיה ראש המטה שלי, עם חילי טרופר, שכל יום חמישי ב7 בערב, יש לשכה, יש חדר של השר, ויש בצד השני של המסדרון חדר ישיבות, אמרתי לו, תקשיב, כל יום חמישי ב7 בערב אתה מביא מישהו או מישהי שיעביר לי שיעור. ככה, אני צריך להישאר, זה כל פעם תביא, פעם מדען, פעם מדענית, פעם, לא משנה, כל יום חמישי, 7 בערב, לא משנה מה קורה, מישהו בא ללמד אותי. יש לי מחברת, אני שומר אותה עד היום, סטנוגרמות של כל הזה, ובאחת הפעמים נכנסתי בעמוס עוז שם. ואז הוא בא עם הבת שלו פניה, והם נתנו לי איזה שיעור מרתק על יהודים ועברים, לא משנה, בדיוק כזה ספר, יהודים, מילים ומה שביניהם, זה ספר שהם כתבו, היה מרתק, חילי ידע לבחור אנשים מעניינים ביותר, ובתוך הדברים, התחלנו לדבר על הסוגיה הזאת של קושיות ושאלות בתוך ההגות היהודית, שבעצם הסיפור היהודי זה ללמוד לשאול שאלות, ואז אני אספר לך סיפורים, 2 סיפורים שאני חושב, שתבין ששאלות זה לא הדבר הכי חשוב, יש ביהדות משהו יותר חשוב משאלות. אז הוא אמר לי ככה, שאבא שלו כתב ספר, ומכיוון שגרתי כמה שנים בירושלים, אז אני גם מכיר את הפריים לוקיישן של המקום, אני מבין, וברחוב קינג ג'ורג', פינת רחוב יפו, הייתה חנות ספרים שנקראת שין זק, חנות ספרים מאוד מאוד ישנה, אני כמעט משוכנע שהיא עדיין קיימת, אבל זה, נקרא לזה הפנתיאונים של ירושלים. בקיצור, בחנות היה ספר של אבא של עמוס עוז, שהוא ממשפחת, איזה? לא, קלוזנר. והדוד היה פרופסור גדול, חתן פרס ישראל וכו', והם גרים בית למעלה מבית, בעלייה לכיוון משגב לדח הישן, שם הם גרים, אז גאולה זה לא שכונה חרדית, גרים שם מלא אנשים שהם לא זה,
וכל יום כשאבא שלו חוזר מהאוניברסיטה הוא עובר דרך החנות ורואה שהספר עדיין בחלון הערבה. הוא נכנס הביתה, כל יום מניח את התיק ואומר לאשתו, עוד לא קנו את הספר. כל יום. עכשיו, סוגריים, אני מבין מה הוא אומר. כשאני נכנס לחנות ספרים, אם קורה שהמוכרת לא מזהה אותי, אז אני לוקח ספר שלי ואני אומר לה, תגידי, איך הספר הזה? קונים אותו? כאילו, אני מבין את הסיפור, אני יודע מה היצרים שלי. יום אחד, הוא מגיע הביתה, ואומר לאשתו, היום הולכים לבית קפה, קנו את הספר, נכנסתי פנימה, אמר המוכר, היו 3 כרכים, קנו את 3 הכרכים היום, והוא כבר הזמין עוד 2, אנחנו לוקחים את עמוס לדוד לקלויזנר, בקומה למעלה, ואני ואת יוצאים לקפה. עכשיו אתם זוכרים שפעם היה לנו בתים, היה לנו כזה שולחן קטן עם מפה, שעליו היה הטלפון הקווי, ובתא מתחת היו ספרי טלפונים. היה כזה שולחן בכל בית כמעט, עמוס עולה לבית של הדוד, ויושב על הספה בסלון, וכשהוא נרדם, אז הראש שלו בגובה של המקום של ספרי טלפונים, והוא רואה את 3 הספרים של אבא שלו. והוא מבין שדוד שלו ראה שאבא שלו כזה מתוסכל, שהוא הלך וקנה את 3 הספרים. לימים ראיתי שהרב יונתן זקס ציטט את הסיפור הזה באחד מספריו, כדוגמה למה זה מוסר יהודי. מה זה יהודי? זה לא רק מי ששואל שאלות. אני שואל שאלות, אבל כשאני רואה שהחבר שלי, הבטן מתהפכת לו, וכל יום כשהוא עובר במקום, אז זה סיפור אחד. סיפור שני שהוא סיפר לי, נקרא, ככה, אמר שזה ידע טוב, אמר, זה נקרא, אצלנו בבית היה ביטוי שנקרא קוגל פרסר. קוגל פרסר זה אדם שהוא מגלה חזירות כשהוא רואה קוגל. עכשיו אני נשמע לי שאיך ספר לי סיפור מוזר, הוא סיפר לי, אתה יודע, בעיירה של אבא שלי חיפשו רב, ואז הגיע יהודי מסוים, זה היה, אתם יודעים, בערב שבת, הוא נותן לו בכנסת הזה, אחר כך בשבת בבוקר, לפני שקראת התורה, וזה, עושים לו כזה, איזה טור כאן במושב, והוא מגיע למסקנה מכל המעמודים, שזה כנראה מי שהולך להיות הרב. מגיע של שירס, לפני מסעודה שלישית, ואז ניגשת אישה, יוצאת אישה מאחורי הפרגוד, עם מגש מלא קוגל, והראש הוועד, ראש הקהילה אומר, אתה רואה, זאת אישה אלמנה, אין לה כסף, תראה איזה קהילה של חסד אנחנו, כדי לפרנס אותה, היא כל שבת מביאה את הקוגל, ואנחנו ככה מפרנסים אותה. תיקח ראשון, אז הוא מברך, בורא מיני מזוינס, מושיט את הידיים, ולוקח חתיכת קוגל, ואז הוא נעמד ואומר, כשעמוס עוד סופר לי את זה, הוא מתחיל לבכות. וואו, איזה קוגל טעים, והוא נעמד, לוקח את המגש, ואוכל את כל המגש ביחד. זהו. כמובן, כמו שאתם מבינים, שהוא לא נהיה הרב של המקום, וכולם קראו לו דר קוגל פרסר. לימים, אחרי כמה שנים, אבא של עמוס עוז, נוסע לאיזה כפר שכן במסגרת הוא פוגש את הקוגל פרסר, שהפך להיות מלמד בתלמוד תורה של ילדים בכיתה א', התלמיד חוכם העצום הזה שכולם קראו לו קוגל פרסר. אמר לה, שלום, אני זה, פגשת, אתה יכול לספר לי מה קרה? הוא אמר, בטח, מאוד פשוט. היא התבלבלה, במקום שמן היא שמה נפט. ידעתי שאם אתם תאכלו את זה אתם תפטרו אותה, ולא יהיה לה מה לאכול. העדפתי שאני אוכל את הכל ולא תהיה לי עבודה, מאשר שאלמנה תאבד את פרנסתה. אז עמוס עוז אמר לי, זה לא רק שאנחנו יודעים לשאול שאלות, זה שאלות עם חסד. זה משהו אחר לגמרי. וכדי להשלים את זה, באותו לילה, וואו, אני לא זוכר מי שיש לו גוגל זמין, נבדוק איך קוראים לממציא הקופקסון, מה? ממכון ויצמן, כן. כשאני מגיע לסין באותו ביקור, אז הנספח הכלכלי אומר לי, מיכאל סלע. כן, מיכאל סלע. מיכאל סלע, זה מה שחיפשתי. כשאני מגיע לזה, אז היינו לילה, אז הנספח הכלכלי אומר לי, אני לוקח אותך בעיה לשתות בירה באיזשהו מקום, אמרתי, תקשיב, אני לא צריך בירה, אני במטוסים כבר, אז בוא תבוא, והזמנתי חבר לחגוג איתה. טוב, אני יושב בקומה, לא יודע, 30 ומשהו בשנגחאי, ופתאום מגיע יהודי בן 85, מיכאל סלע. ואז יש לי משפט שאני חוזר עליו המון פעמים, כשאני פוגש בן אדם
גדול וחשוב, תמיד בסוף השיחה אני אומר לו, תן לי טיפ לחיים. ויושב איתנו מיכאל סלע שקיבל פרס ישראל בגיל 34. אין אנשים כאלה בתולדות מדינת ישראל שבגיל כל כך צעיר כבר קיבלו פרס ישראל. אני רק רוצה לומר אז הם לא היו חכמים באותם שנים, כמות הכסף שמכון ויצמן הרוויח מהקופקסון, פרנסה את המכון הזה במשך הרבה מאוד שנים. זו תרופה נגד הרשת. בקיצור, מיכאל תן לי טיפ. תחשבו על זה 11:30 בלילה, יהודי בן למעלה מ-80, קומה 35, בייג'ין, מיכאל תן לי טיפ. ואז הוא שולף ואומר כך, תדע לך אדוני, כל החברים שלי במכון ויצמן, זה אנשים שבגיל 27 גמרו את ה-PhD שלהם וקיבלו מעבדה. והם גרים, חלק גרים, רובם גרים בתואר, רובם מגיל 27 עד גיל 67 ייכנסו למעבדה כל יום ולא ימצאו כלום. רוב החוקרים ייכנסו למעבדה ולא ימצאו כלום. אבל אתה יודע למה הם קמים כל בוקר? כי אם הם ימצאו משהו, הם יהפכו את החיים של אנשים לטובים יותר. אז מה זה יהדות? זה לשאול שאלות, זה להיות בעל חסד, ולהיות מוכן להקריב את כל החיים שלך, ולו כדי שתוכל לשנות את החיים של בן אדם. שבוע טוב. תודה רבה על הרב שי, אני רק מתנצל, כשהוא שאלתי אותו מה הנושא, כתבתי לו, אז הוא אמר לי איך ללמוד תנ"ך, אמרתי אני לא מבין, ברב שי אולי אם הייתי מציע משהו אחר, אבל זה מה שאמרו חז"ל, הפוך בא והפוך בא, וכולם. תודה רבה. אז היום שמענו באמת את כל מה שיש בשיעור הזה, תודה רבה.